האלול, האלול של התשובה מהאהבה זה הדר. אמרתי לך בעמה, בן זרוב היה דורש בשבת הגדול, היה מדבר הלכות תשובה. ובשבת תשובה היה מדבר הלכות עגלת כלים. אמרו לבנו בורסן טרחסן, מחסן דלוח שניים דטריסן, להתהפך לך? אמר להם, מה פתאום? נישטן טרחטן, פונטן טרחטן, לשפוץ לשפיצן דלוח שניים דור החיים. דרבל בזן טרחטן. כיתות יורים! ככה אמר לבן זרוב. מה אתה מדבר שאתה יודעת? אמרו לו, אבל מה, אתה מדבר הלכות תשובה בפסח והלכות עגלת כלים בתשרי? מה פשוט מאוד? הוא אומר, בתשרי זה תשובה מהיראה. תשובה מהיראה, אז כל העבירות נפרים לשגגות. צריכים לשבור את הכלי, את הכלי הזה, את הגוף. לכן אני מדבר עגלת כלים. לכן אני מדבר הלכות עגלת כלים. אבל ניסן זה מה שתשובה מהאהבה. לכן אני מדבר הלכות תשובה. לכן הבן זרוב, בלכות, בשבת תשובה היה מדבר עגלת כלים, ובניסן היה מדבר הלכות תשובה. מה יש פה רבי ישראל? אדר? רשי אמר שחס אדר, רשי בתענית כפתת, רשי מפורסם. כשנכנס אדר, מה רשי אומר? פסח ופורים. עכשיו, בתור ליטאי, פסח זה חג שמח? תן לנו משהו. בתור ליטאי. לא עכשיו שאתה חסידי וזה, שיחס על החסידות. סתם, שהיית אז ליטאי. כאילו, יש להם גם לחץ משקיע, וגם כאילו חמץ, זה היה כאילו. שרויה זה חסידים, כן. קניות. קניות זה, כן. יש לך זה, יפה. מוצא עשירה, כי הם עושים קריאה. כן, מוצא עשירה, הם רואים בדי, כשהם רואים פבושד, הם עושים קריאה. כאילו, נבל ברשות התיר, עוד עם שוקולד. זה כזה, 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 כזה. תבין מה קורה לו? אז עם שוקולד, לוקחים את האווירה. כאילו, עשו כתובה לאווירה. תבין, כן, עם שוקולד. תכף יעשו לי תפוח יותר מגריים פצפצים. מה הבאת פה? סנדוויצ'ים? מה אומר לו? מה אומר? אני משייע עוד. אני עושה, אני באמת חשוב לי. אני רוצה, אני אגיד לכם את האמת. אני אגיד לכם את האמת. את כל האמת. שאני באתי. וואלה, אני פה מרכזייה, חבל הזמן. יש פה עוד מעט, נעשה פה עמדות, אתה יודע, עמדות טלפונים. השניים, חבל, אני אכל מרכזייה, חבל הזמן. פתחו לי הייטק פה, בתוך הזה, חבל הזמן. תנו לו גביים. איזה שקיוס, וואי. שוודא. לילה, בוא נמתין, לילה. יאללה, שיקח את הזמן, יש זמן. לא מראים שום מקום, הכל בסדר גמור. זה הכל, סתומו שמיים בכל הלשון, זה שוב, כן, סתומו. הרב שאמינו למה דובר, יחבנו את המצלמה. אבל אביה בטח לא מבין מה אני רוצה, כן, טוב, בקיצור, רבי יסי, אמשיך הלאה. נצאת פעם אחת, אביב את הרבי יספי פעם אחת. הרבי יספי פעם אחת ראה, הרבי יספי פעם אחת ראה אחד לדבר בטלפון באמצע הזה. אז כנראה זה משהו, כנראה זה משהו, לא היה לכם, אולי זה משהו דחוף. אז רבי יוספי ראה אחד מדבר ביצקוביץ' בטלפון. ובאמצע בית הכנסת דיבר בטלפון. לא בסדר גמור, לא בסדר. אני אספר על הרב יוספי שהוא ראה מישהו מדבר בטלפון. זה לא קשור אליך, סתם, הוא ראה מישהו מדבר בטלפון בית הכנסת, אה? אם זה דחוף כן, אם זה דחוף כן. זה דחוף. לדעתי יש פה גילוי חדש לדעתי, חבר'ה, כן? בנימין, זה מעבר הזמן שלך, זה נגמר הסיבור. בקיצור, לא רוצה להפריע,
אדם, בקיצור רבו יצא המשירה, אז רב יוסף יראה את זה אחד, מדבר בטלפון בבית הכנסת. ו... והיה דחוף. והוא תופס, הוא תופס אותו, עכשיו הוא יצא, הוא אומר לו, באמת? אני רוצה לדבר עם הבן אדם שאתה מדבר איתו. אומר לו רב, זה גאו משפחה, אומר, אני רוצה לדעת מי יותר חשוב באלוקים. אתה בבצע תפילה. כן, רב יוסף. חבר'ה, מה זה? אין לו קליטה, מה פחד? אין לו קליטה, כן? יש לי חבר שביר מאוד. קיצור, התפעל מהיריף, אני רוצה להתפעל מהיריף. ואתם יודעים, מהיריף ותקתק, הלאה. ואני הגיע ליצקומט, הגיע שם ליצקומט, טיק-טק, נכנס. הוא שומע עבור החום, אומר לו, זה ארוך מדי עבור החום. חיפש חבר'ה ב-18, אתה יודע, עבור החום זה ארוך מדי. חיפש חבר'ה ב-18. טוב, מצא, הוא ראה זה ב-18. שיחקת את הרבה, אתה חידוש גדול, רבה, רבה, אהבתי את זה, כן, בפנה, אתה יודע, אצלי הכל בסדר, חבל אתה, לא, זה יפה. לא, זה יפה שאתה גם עושה את זה בקלאסה, אתה חבל אתה, כן, זה, שמה. איך קוראים לך רבה לו? משה. משה, שם בדוי או משה שם אמיתי? קודם כל מזל טוב, אם אתה מניבה כנראה של... עבדתי לך תכונה, כי האמת שדיברת כמו מאורס, דבי שמאורס, זה איך, כן, בעזרה, שבי רצון, אירוסין בקרוב בסייעתא דשמיא, כן? בעזרה של דבר. טוב, אז מה טוב, רבי סימי פעם קראתי איזה מישהו מדבר בבית הכנסת. סליחה, לא, זה כבר סיימתי סיפור הזה, כן? הסיפור הזה הסתיים וגם הסתיימה שיחה, אז אין לי עניין לעזור לסיפור. אז ככה, כן, שימו לב. מה שלא יהיה, חבר'ה, אני יכול להוציא כרכים פה על מה שהלך כאן באבי עומר מהדורות, חבר'ה, אתה יודע, נעשה אלבום אחרי זה מהשנה, אתה יודע, רואים את שיפר שכן, כן, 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 בניין מלטה במרכז, בניין של הפוסטר, אתה חבר'ה, חבר'ה. טוב, הלאה, בקיצור, רבו ישראל, שימו לב זאת. והנה, ערבית, זהו, אז החבר שלי היה צריך ערבית, היה צריך מהיריב. עבור החום זה ארוך מדי, הוא רוצה להזדרת, אז הוא אמר, אני אעשה 18, וברכב אני אעשה ברכות קריאת שמע. הוא בא לעשות 18, אז הולכים אחורה, ואז קדימה. אז הוא לקח אחורה, הוא בא לעשות קדימה, הוא רואה שהוא לא מצליח לזוז. רבי יוספי תפס אותו. מה זה? באמת, אין לך זמן ללוקים? אז חבר שלי בכהן הקודם, הוא אומר, מהפחד נכנסתי לחדר אחר, התחלתי, פתח אליהו, פתח אליהו הנביא, זכור לטור ואמר, יבוא להלמיד, חד חושבן, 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 חבל, זה בזכותך השראה רבנו, רב משה יקר. תגיד, צור.